טוב, ערב טוב. שירה היקרה, מנכ"לית קרן רודרמן, לימור רובין, מנהלת יחסי ישראל ארצות הברית, שחלתה והיא מתנצלת ולא יכולה להגיע, פרופסור רון רובין, נשיא האוניברסיטה, פרופסור גוסטבו מש, רקטור האוניברסיטה, מר ברוך מרזן, מנכ"ל האוניברסיטה, מר מולי עדן, יושב ראש הוועד המנהל, מרצי ובוגרי תוכנית רודרמן, אורחים יקרים ואחרונים חביבים, מחזור A, התוסס והאנרגטי של התוכנית. מכובדיי כולם, בשנת 2011 חזרתי משבתון של שנתיים בניו יורק וחשבתי לפתוח תוכנית לימודים שמתמקדת ביהדות ארצות הברית. הרעיון עלה במוחי לאחר ששמתי לב שלימודי ישראל נפוצים באקדמיה האמריקנית, ולעומת זאת באוניברסיטאות בישראל כמעט ולא לומדים על הקהילה היהודית הגדולה בעולם. שנה לאחר מכן פגשתי בדרך מקרה את ג'יי ושירה רודרמן. סדרה של מפגשים במשרדם הישן ברחובות הולידה תוכנית ייחודית ויוצאת דופן בנוף האקדמי ישראלי. החלטנו על 5 מחזורי לימוד בסך הכל. בשנת 2013 יצאנו לדרך. בכל שנה מתקבלים לתוכנית כ-25 סטודנטים. כל סטודנט מקבל מלגת שכר לימוד. סטודנטים הכותבים תזה מקבלים מימון בנסיעה לארכיונים בארצות הברית. התוכנית כוללת נסיעה לימודית בת 10 ימים לארצות הברית ומפגש בלתי אמצעי עם הקהילה היהודית באמריקה. אחת לשנה אנחנו מתרגמים ספר מאנגלית לעברית על יהדות ארצות הברית ומוצאים אותו לאור במכון בן גוריון לחקר ישראל והציונות. מקיימים יום עיון שנתי, מזמינים מרצים אורחים ועוד ועוד. מלבד חשיבות הנושא ויצירת בסיס ידע אקדמי על יהדות ארצות הברית והנגשתו לקהל הרחב, היה לי חשוב שהתוכנית תתנהל שונה מכל תוכנית אחרת הקיימת באקדמיה הישראלית. בראש ובראשונה, לעטוף ולאהוב את הסטודנטים הלומדים בתוכנית ולענות על כל צורכיהם, אך גם לדרוש חריצות ומסירות ומחויבות. לשמור על קשר עם הבוגרים שלנו ולהמשיך איתם את השיח גם לאחר שסיימו את לימודיהם. ואני שמח שרבים מהם משתתפים בפעילויות השונות שלנו במהלך השנה כולה. וגם לנהל דיאלוג מתמשך עם הקרן. אין זו רק תרומה, אלא גם שותפות אמיצה. ג'יי ושירה יקרים, אתם לא רק שותפים, אלא גם חברים יקרים שחיזקתם אותי ותמכתם בי ברגעים קשים שחוויתי ועדיין חווה בחודשים האחרונים. הדאגה שלכם, האנושיות והחברות יקרים לליבי, ממש כמו שהתוכנית עבורי היהלום בכתר של פעילותי האקדמית. אם יש כאלה באולם הטועים מדוע התוכנית כל כך מצליחה, אז הסוד שלה טמון בקשר האישי והמיוחד שנרקם בין ג'יי ושירה ולימור וביני ובין אוניברסיטת חיפה, שהשכילה להבין את החשיבות הנושא ולתמוך בתוכנית. כך היה בתקופת כהונתם של הנשיא עמוס שפירא והרקטור דוד פראג'י, וכך בתקופת כהונתם של הנשיא פרופסור רובין ופרופסור מש. הביקוש ללמוד בתוכנית מדהים אותי כל פעם מחדש. עשרות מבקשים להתקבל. רוב הסטודנטים הם מאזור המרכז ודרומה. מתברר שהנסיעה לחיפה איננה מהווה מכשול, וכאשר יש לנו תוכנית אקדמית טובה להציע, לא מעסיסים לבוא וללמוד בחיפה. תרומתה של תוכנית רודרמן לאוניברסיטה בכלל ולפקולטה למדעי הרוח בפרט לא תסולא בפז. בחמשת השנים האחרונות הצלחנו ליצור סדר יום, וזה איננו מובן מאליו לתוכנית אקדמית. כאשר התוכנית יצאה לדרך, איש מאיתנו לא הבין כמה משמעותית היא תהיה לסדר היום הציבורי הישראלי ושל העם היהודי.
ברגעי משבר בין החברה הישראלית לבין יהדות ארצות הברית, מרצי התוכנית היו הראשונים שהוזמנו לתקשורת בערוצי המדיה השונים כדי להסביר וללמד את הקהל הרחב. ניירות המחקר והספרים שהוצאנו, התערוכה בכנסת והקטלוג שבא בעקבותיה, יום העיון לקהילה המקצועית שינו את סדר היום. יתרה מזאת, תוכנית רודרמן הפכה את אוניברסיטת חיפה למרכז האקדמי החשוב בישראל, שעוסק ומתמקד ביחסי ישראל והתפוצות. בעקבות התוכנית החלוצית, נפתחה גם תוכנית בעמיות יהודית, ואני שמח לבשר שלפני כשבועיים קיבלה הסוכנות היהודית החלטה ששליחי הסוכנות ילמדו תואר ראשון כאן באוניברסיטת חיפה, בחוג לתולדות ישראל ובפקולטה לחינוך. לפנינו דוגמה נהדרת לתוכנית דגל, תוכנית רודרמן, ששינתה אקדמיה ופקולטה ואולי גם אוניברסיטה. קשה להאמין, אבל הסתיימו 5 שנים. לפני מספר ימים קיבלתי מכתב רשמי מהקרן על החלטתה לתמוך בנו ב5 שנים נוספות. כאן שירה וג'יי, לא הכזבנו ב5 שנים האחרונות וגם לא נחזיב ב5 שנים הבאות. אנחנו רק בתחילת הדרך, עדיין מלאים באנרגיות טובות ולפנינו אתגרים רבים ואין לי ספק שנעמוד בכולם. תודה שירה וג'יי, תודה ושוב תודה. לפני סיום אני מבקש להודות לשתי נשים יקרות שיש לי זכות לעבוד איתן. הראשונה לימור רובין, מנהלת יחסי ישראל ארצות הברית בקרן, שלא חוסכת זמן מאיתנו ומייעצת ומסייעת ועוזרת לנו לפתור כל בעיה. לימור מצליחה בתבונה רבה להוציא אותנו מגדל השן ולהנגיש אותנו לקהל הרחב. זה לא פשוט באקדמיה, לפעמים זו משימה בלתי אפשרית, אבל אנחנו מצליחים לעשות את זה. תודה לימור והחלמה מהירה. ואחרונה חביבה, מרכזת התוכנית הילה קלור. בחודשים האחרונים חוויתי משבר אישי כבד, וכל העומס, התוכנית והכנת יום העיון נפלו על כתפיה. יום העיון הזה שהתחיל בבוקר ועומד להסתיים בשעה הקרובה, תוכנן בקפידה מתחילתו ועד סופו ועל כל פרטיו על ידי הילה. יתרה מזאת, הילה היא גם מתרגמת וגם עורכת לשון של הספרים המתורגמים וניירות המחקר שאנחנו מוצאים לאור בכל שנה, ומעל הכל מרכזת שהסטודנטים אוהבים אותה ומתייעצים איתה בנושאים שקשורים לאקדמיה, אבל לא רק. ותודה לך, אני רק לא יודע איפה היא, פה. תודה הילה. אני מתכבד להזמין עכשיו את שירה רודרמן, בבקשה. ערב טוב, שלום, פשוט כיף, ממש כיף לראות את כולכם. אני יודעת שיש פאנל מרתק לפנינו והשגריר רון בדרכו לשדה התעופה, אני אהיה קצרה ככל הניתן. וככה קפץ, אני רק חייבת להגיד שזה פשוט שיא, אחרי יום מאוד מאוד ארוך ומלהיב שלנו היה בקרן בירושלים, כך שזה פשוט דרך נפלאה לסיים את היום הארוך והמורכב שהיה לנו. אז קודם כל ערב טוב והמון המון תודה על ההזדמנות לומר מספר מילים מפניכם. נשיא האוניברסיטה פרופסור רון רובין, השגריר לשעבר מרון פרוסור, פרופסור גור אלרועי, ראש התוכנית ובאמת שותף וחבר יקר, הילה קלור, רכזת התוכנית הנפלאה, חברי פאנל נכבדים, סטודנטים, אורחים, מרצים יקרים. למי שאינו מכיר אותנו, קרן רודרמן היא קרן פילנטרופית פרטית הפועלת בארצות הברית ובישראל, ובראשה יש לי הזכות להיות המנכ"לית ולעבוד עם בן זוגי כנשיא הקרן. לפני כ-15 שנה בתחילת המסע הפילנטרופי שלנו, החלטנו לפעול באופן ממוקד ואסטרטגי בתחום שילובם של אנשים עם מוגבלות בחברה. ולפני כ-6 שנים קיבלנו החלטה להשקיע בתחום שלשמו התכנסנו כאן הערב, חיזוק הקשר בין ישראל ליהדות ארצות הברית. הסיבה היא מאוד פשוטה, אנחנו חיים את טיב הקשר והקונפליקט בבית. ג'יי כאמריקאי ואני כישראלי יכולה להבטיח לכם שלא משעמם לנו לרגע. חשיבותו של הקשר עלתה לסדר היום בחודשים האחרונים לא מעט. כולנו יודעים כי בעוד שיהודי ארצות הברית מכירים את ישראל, עוסקים בה, מבקרים בה,
תומכים בה ולומדים אותה, ואף שופטים אותה, מן הצד השני אנחנו במקום אחר לגמרי. מכיוון שלא ניתן לבנות מערכת יחסים המבוססת על מחויבות ואחריות עם פער כל כך גדול בידע, בהיכרות ובמודעות, קיבלנו על עצמנו בקרן לפעול לשינוי המציאות. כחלק מהתפיסה האסטרטגית הזו, נולדה גם השותפות המיוחדת בין הקרן לאוניברסיטת חיפה. החזון להקים את תוכנית האקדמית ללימודי יהדות ארצות הברית נולדה במהלך פגישה מכוננת עם פרופסור גור אלרועי לפני כ-5 שנים, בה נוכחנו לדעת להפתעתנו כי החלום של גור להקים תוכנית לתואר שני בלימודי יהדות ארצות הברית היא למעשה יוזמה חלוצית שלא הייתה קודמת לה באקדמיה הישראלית. מאז עברו כמעט 5 שנים של לימודי מחקר, התוכנית הפכה להיות גוף ידע אקדמי מרכזי על יהדות ארצות הברית עבור אלפי ישראלים, שממשיך לפתח מחקר יישומי ומעשי לקהילה האקדמית והמקצועית כאחד, לצד המנהיגות הישראלית ולקהל הרחב. במהלך השנים נפגשתי באופן אישי עם כל אחד ואחת מעשרות הסטודנטים, ששייכים היום לפורום הבוגרים של התוכנית. פגשתי שילוב נפנה של נציגים מכל שכבות החברה הישראלית, סוכני שינוי מנהיגים, אנשי מקצוע נפלאים המשולבים בארגונים היהודיים בישראל, במגזר הציבורי ובמקומי, וכן בפוליטיקה ובמחקר. אני שמחה בהזדמנות זו לספר שהקרן אכן החליטה להמשיך את המחויבות לעוד 5 שנים. לצד הפעילות הזאת עם אוניברסיטת חיפה, אנחנו מבינים כי צריכים להיות עוד פעילויות אחרות על מנת לעורר את השיח הציבורי ואת התודעה החברתית. ולכן אזכיר ממש כמה עם בתוך הפעילות שלנו, אם זה משלחת של חברי כנסת, משלחת עיתונאים, שדולה בכנסת ישראל, העלאת השיח והמודעות על ידי פרסום קמפיינים ועוד. אנחנו חושבים שמה שעולה לתודעה ומגיע לשיח הציבורי, לעתים מחלחל, משנה מציאות ואף התנהגות. מושב הסיום החגיגי הערב מוקדש לנושא שאני אוהבת במיוחד, העתיד המשותף של שתי הקהילות. השאלה איך תיראה השותפות בין ישראל ליהדות ארצות הברית היא שאלה מורכבת היום יותר מאי פעם, ויש כאלה שמטילים ספק בקיומה העתידי של מחויבות זו. אני לא נמנית מבין הפסימים, אלא מבין אלה שמעדיפים למצוא את הפתרונות, לפעול וליישם אותם. אם הייתי יכולה לספר היום מהן המחשבות שיש לי על הפעולות, הנדרשות, היינו יכולים לבלות כנראה שבוע יחד, ולא אעשה לכם את זאת. אני אשאיר לכם את התענוג לשמוע את המחשבות של שלושת חברי הפאנל הנפלאים. יחד עם זאת, דבר אחד ברור לי מעל כל ספק. הדבק המחבר בינינו חייב להשתנות. במשך אלפי שנים, למעשה מהרגע הראשון שבו נפרדנו לתפוצות נפרדות, ידענו היטב להתלכד סביב אויב משותף או סביב טראומה משותפת. התאמנו את עצמנו והשתכללנו ביכולת הזאת עד שהיא הפכה למומחיות. אך זוהי למעשה שותפות גורל. היום אנחנו נמצאים לשמחתנו למרות כל האתגרים באחת התקופות הטובות והבטוחות ביותר שידע העם היהודי. יש לנו מדינה חזקה ועצמאית ויהדות ארצות הברית גם היא קהילה חזקה ומשגשגת. למרבה הצער דווקא ההצלחה הזו לעתים גרמה להתרחקות בין הקהילה היהודית בארצות הברית לבין מדינת ישראל. בתהליך מקביל ההתחזקות של מדינת ישראל גרמה לתלות נמוכה יותר ביהדות התפוצות. אז איך ממשיכים מכאן? מה יהיה הדבק החדש שילכד את העם בישראל ובתפוצות? התשובות בעיניי נמצאות במשפט שאמר דוד בן גוריון בחוכמה רבה: ההיסטוריה לא פינקה אותנו בכוח, באושר, בשטחים רחבים וברוב עם, אבל היא העניקה לנו תכונה מוסרית ואינטלקטואלית בלתי מצויה, והיא מזכה ומחייבת אותנו להיות אור לגויים. הגיע העת להביט קדימה ולשלב ידיים סביב מה שמאחד אותנו ולא מה שמפריד אותנו. הגיע העת לבנות עתיד משותף שמבוסס על אחריות משותפת להגשמה של הייעוד שלנו כעם. להבין כי שותפות לא מתבססת רק על רגעי משבר, אלא על ערכים משותפים, על קשר רציף, כנות והבנה. הקהילה היהודית וישראל קשורות זה בזה, מושפעות אחת מהשנייה, ולכן נעננו להשקיע ביצירת קשר של אחדות לעם היהודי. אני רוצה להודות מקרב לב לכל השותפים הנפלאים שלנו באוניברסיטה ועל ההזדמנות לחולל יחד את התיקון הפרטי שלנו, שיהיה לכולנו המשך ערב נפלא. אני מתכבד להזמין את נשיא אוניברסיטת חיפה, פרופסור רון רובין. פרופסור רובין נבחר לנשיא האוניברסיטה לפני
שנה וקצת, ואני מאוד שמח שבשיחות שהיו לי איתו הוא מיד הבין את הפוטנציאל הגלום גם בתוכנית וגם ברעיון להפוך את האוניברסיטה למרכז אקדמי חשוב שקשור לישראל והתפוצה היהודית. בבקשה, פרופסור רובין. שלום, ערב טוב לכולם, מיוחד למחזור ה', שמח לראות אתכם כאן. אני רוצה ברשותכם לפתוח בסיפור קצר, שהוא אהוב עליי במיוחד, והוא קצת מתבקש לספר אותו היום. אני מתנצל מראש למקצת הקהל, הם כבר שמעו את הסיפור, כי אני פרופסור, אני מחליף קהל, אני לא מחליף את הסיפורים. אז לחלקם ששמעו את זה, אולי הגרסה הזאת אפילו תהיה קצת יותר טובה. מדובר בסיפור המפורסם של שרלוק הולמס ודוקטור ווטסון, שהחליטו לצאת יחד לקמפינג בלילה. ולאחר ארוחת שינה, בקבוק יין, נכנסו לאוהל שלהם, אכלו זה לזה לילה טוב, ופרשו כל אחד לשק השינה שלו. כעבור כמה שעות שרלוק התעורר, העיר במרפק את חברו, ואמר לו, ווטסון, ווטסון, תביט בשמיים. מה אתה רואה? תגיד לי מה אתה רואה. ווטסון משיב, אני רואה מיליוני כוכבים. ומה זה אומר? חזר ושאל שרלוק הולמס. ווטסון חשב רגע ובמאמץ להרשים את חברו, אמר, טוב, תשמע, מבחינה אסטרונומית, זה אומר שקיימות מיליוני גלקסיות וביליוני כוכבי לכת שם. מבחינה כרונולוגית, אני משער שאנו מתקרבים לשעה 3 לאחר חצות. מבחינה תיאולוגית, אני רואה שהקדוש ברוך הוא הכל יכול. ואילו אנחנו יצורים קטנטנים, חסרי חשיבות. מבחינה מטאורולוגית, אני משער שמחר נועד לנו יום יפה ושמש נוחה ומטיבה. עוד מאושר מעצמו פנה להולמס ושאל, ואתה הולמס, מה אתה רואה? ווטסון, אומר שרלוק הולמס, אתה קצת לא מרוכז. מבחינה מעשית, מה שאני רואה, שגנבו לנו את האוהל. ומדוע בחרתי בסיפור הזה? כי כמי שהתגורר בארצות הברית כ-11 שנים האחרונות, עבד וחי במערב וליבו במזרח, אני חש לעתים קרובות שאנחנו בישראל, ובייחוד באקדמיה, מספקים לעצמנו שלל הסברים מתוחכמים כאלה ואחרים לשאלה מדוע הולכים חברי שתי הקהילות היהודיות הגדולות בעולם, מדוע הולכות שתי הקהילות אלו ומתרחקות זו מזו. אבל אנחנו לא כל כך מסתכלים למציאות בעיניים, ואפשר שבינתיים עוד אנחנו עסוקים בהסברים למיניהם, נגנב לנו האוהל. אני שחושב על יחסי ארצות הברית ישראל, חושב אולי על הסיפור הסיני הידוע על כת סדוק, שחש עצמו פגום בשל סתקיו, בלי לראות מה היתרון של הסתקים האלה, כי דרך הסתקים יש טפטוף של מים, שמביא ללבלוב של פרחים בצידי הדרך, המוליכה מן הבר וממנה. וקצת כמו הקד הזה, החברה הישראלית מכאן והחברה, הקהילה היהודית בארצות הברית מאידך, עסוקים בסדקים ולא ביופי של הסדק שמכניס אור ונותן למים לטפטף. והגיע הזמן שאנחנו נחשוב מחדש על מערכת היחסים שלנו, לא נירתע מהסדקים שמפרידים בינינו, אבל נראה בהם גם כן יתרון מסוים, הזדמנות מסוימת, לחשוב מחדש על מערכת היחסים בינינו. השנה היא שנת ה-70 למדינת ישראל. ואולי הגיע הזמן לכתוב פרק חדש בדברי ימיה של מערכת היחסים בין יהדות התפוצות, במיוחד בארצות הברית ומדינת ישראל. כהיסטוריון,
אני מאמין שידע ולימוד הדדי, מה שעושים בתוכנית הזאת, הם מפתח לשינוי. זה נכון בכל דבר, ובעיקר כאן, כשמדובר בשתי קהילות שכל אחת מהן מהווה נכס אסטרטגי ראשון במעלה עבור ראותה. הבורות והדעות הקדומות והכעס, יש הרבה כעס, מכשילים אותנו במשימה הקריטית הזאת שניצבת בפנינו. וכאן נכנסת משפחת רודרמן לתמונה, וממשיכה בשותפות המדהימה הזאת עם הפקולטה למדעי הרוח, כאן באוניברסיטה חיפה, ומעידה על ניהול נבון וחוכמת לב. התוכנית הזאת היא זו שמפרשנת לנו את הקד הסדוק עליו דיברנו. לגברת שיר רודרמן כאן בקהל, אני רוצה להודות מקרב לב על המסירות, על הליווי, על האמון ועל המחויבות והחברות. יכולת כמו רבים אחרים להתרכז בסביבתך הקרובה ולעשות לביתך, אבל את וג'יי בחרתם אחרת. זאת בחירה שמטיבה איתנו, אבל היא בחירה אמיצה. את רוצה לשנות, את רוצה להשפיע. אנחנו עוקבים אחרי הפעילות של הקרן במגוון זירות, זאת לא הזירה היחידה, ואנחנו חשים גאווה גדולה שבחרת בנו להיות שותפים לדרך. לדיקן מדעי הרוח שנעלם לי, הנה, דיקן מדעי הרוח, פרופסור גור אלרועי, אני מצדיע לך על האופן בו ניהלת את התוכנית מאז ההיווסדות שלה, על החשיבה המקורית, היצירתיות והאהבה, ואהבה ללימוד ולחקר הסוגיה הכל כך חשובה הזאת, שרבים עוסקים בהם אבל לא מצליחים באמת להגיע לעיקרו. לסיום, אחזור לרגע קט, לאותו סיפור של האוהל שממנו התחלתי. אני טוען שאם נשמור על האוהל, שלא יגנב, שלא יקרה, אזי צפוי לנו עתיד מזהיר. האוהל היהודי תמיד היה גדול, תמיד היה רחב, ותמיד הכיל בתוכו מגוון של קהילות, וכך אני מקווה שגם יהיה בהמשך. יש הרבה מהמשותף ליהדות הישראלית וליהדות ארצות הברית, אולם דבר אחד בולט במיוחד, אלה שתי קהילות חולמות ומגשימות. קהילות שהחלו מתדפקות על דלתי ארץ, עוברות בשעריה, מדמיונות אלמנות היכן שאין כלום, ומגיעות תוך שני דורות אל פסגות נחשפות. וכך גדלות כולנו, שלא נשכח את זה אף פעם. תודה שוב למשפחת רודרמן על התמיכה המדהימה. אני מתכבד להזמין את השגריר רון פרוסאור. השגריר פרוסאור עומד בראש מכון אבא אבן לדיפלומטיה ציבורית במרכז הבינתחומי בהרצליה. טרם הצטרפותו למרכז הבינתחומי, השגריר פרוסאור שירת כשגריר ישראל לאום בין השנים 2011-2015 ולבריטניה בין השנים 2007-2011. קודם לכן השגריר פרוסאור כיהן כמנכ״ל משרד החוץ, שם הוא הוביל את העשייה הדיפלומטית בזמן ההתנתקות מעזה וצפון השומרון בשנת 2005. בשנת 2017 הוא ענק לשגריר פרס המדינאי מטעם מכון וושינגטון למדיניות. בבקשה. ערב טוב, זה כבוד גדול להיות כאן. תודה רבה, והיה באמת מעניין לשמוע אותך, שירה, מייצגת הדור החדש. אני יודע שאתם כל היום בעצם דיברתם על יחסי ישראל והתפוצות, זה בעצם החוג למתקדמים. זה מזכיר לי את הסיפור על מוישלה, שהיה הניצול היחיד של המבול הגדול ב-1844 במיזורי. ו...
ניצול היחיד, וכל חייו הוא עבר מכפר לעיר, וסיפר את הסיפור על איך הוא שרד את המבול הגדול של 1844. וכל חייו הוא עסק בזה, כשהגיע לגיל 120, שנקרא, כשהוא עלה למעלה, המלאך בקבלה, חלוקת עבודה, אמר לו, מוישה, למה אתה יודע לעשות? הוא אומר, אני לא עשיתי שום דבר בחיי, חוץ מאשר לספר על המבול הגדול, אז הוא אמר לו, זה no free lunches here. אם זה מה שאתה מסוגל לעשות, אני אבדוק עם הקדוש ברוך הוא. חמש דקות הוא חוזר אליו, אומר, מוישה, יש לי בשורה טובה ובשורה רעה עבורך. אחד, יש אישור מהקדוש ברוך הוא שספר את הסיפור, הבשורה הרעה זה שנוח נמצא בקהל. אני הייתי צריך להגיע לאום קצת לפני מלונדון. לונדון, המלכה עדיין לא התאוששה מאז עזיבתי, מזיזה את היד בצורה לא רצונית ואומרת לצ'ארלס, לא השנה, צ'ארלס, לא השנה. היו שם שני אירועים מדיניים שהייתי צריך לטפל בהם לפני ההגעה לניו יורק. אחת הייתה החתונה המלכותית של קייט וויליאם, מישהו היה חייב לייצג אתכם, והשני מנצ'סטר יונייטד נגד ברצלונה, ורק אז הייתי יכול להגיע באמת לאום. ובאום, מה אני יכול לספר לכם על האום שאתם מזווית מעניינת? והאום זה כמו קלינט איסווד, הטוב, הרע והמכוער. הטוב זה שמתחת למסך הרדאר, בניגוד למה שאתם חושבים, הערכה אמיתית למדינת ישראל ולמה שהיא מייצגת. תגידו לי, אדוני השגריר, איזה וויסקי שתית לפני שהגעת הנה, תתקף לנו את האמירה הזו. אז אני אתקף לכם את האמירה הזו, ויש פה כמה אנשים שיושבים בקהל, כמו היועץ המדיני לשעבר טיקוצ'ינסקי, שנמצא פה, וסביון שהייתה הדוברת. עבודה של שנה וחצי, הצעת החלטה ישראלית באום, כחול לבן, 141 מדינות מרימות יד לטובת הצבעה, ההחלטה הישראלית כחול לבן. שגריר טנזניה ניגש לפודיום ואומר, יש לי הרבה מה להגיד בנושא הסכסוכון, מה שישראל עושה באפריקה זה מדהים. I support Israel, כמעט קפצתי לבמה וחיבקתי אותו. בכל התהליך הזה, ופה אני רוצה להיכנס לקטע של מה יהדות התפוצות ואיך הדבר הזה מתחבר, בואו נתחיל עם basics. אין דבר כזה בעולם. מה זה אין דבר כזה בעולם? אני חוויתי את בריטניה, ארצות הברית, שגריר, מגיע למדינה, לא משנה איפה, בקזחסטן או בהודו, הקהילה היהודית מחבקת אותו, לקחת אותו ביד, פותחת לו דלתות ובגדול מאפשרת לו מנופים וכניסה לתפקיד, מה שאף אחד בגדול בעולם לא זוכה. לפעמים זה קצת מעיק, אבל כעיקרון ייחודי לחלוטין. ואם אנחנו צוללים ומסתכלים על החיבור הזה בין יהדות התפוצות לבין מדינת ישראל, זה לא רק עכשיו, זה השתנה, ואנחנו נדבר על השינוי היום של איך זה השתנה, אבל כעיקרון הקמת המדינה. הקמת המדינה, מה שאתם זוכרים באום, רוב האנשים לא יודעים. 48 שעות לפני ההחלטה, אין רוב. אין רוב בעצם, עושים, סופרים את העניין. משה שרת היה אז קמבץ, ישב שנה בניו יורק. אין רוב. מרביצים פיליבסטר. כמעט במשך יומיים. מה קורה בפיליבסטר הזה? פונים ליהודים בכל העולם. אומר לכם משהו, השם טוגן כהן. קושי, טוגן כהן. יהודי בריטי. שעבר מבריטניה לקנדה, בקנדה הלך ברחוב, היכו איזה סיני, הגן על הסיני, בגדול הפך ליקיר הקהילה הסינית, מה לעשות ששם היה גם מי שהולך להתמנות להיות נשיא סין הבא, וטוגן כהן, שאני עכשיו מספר לכם, היה הזר עם הדרגה הגבוהה ביותר בצבא סין, בין מאו צטונג וצ'אנג קאי שק, בגדול קיבל טלפון, ובזכותו סין נמנעה בהצעת ההחלטה.
טוגן כהן, דרך אגב, נשאר עם יד אחת בלבד, אחד בשם רוברט פיירסטון, פיירסטון, הגיע לכם קצת בזה, כן, כן, מולי, צמיגים, מה הקשר של פיירסטון לאירוע שלנו? פיירסטון בליבריה, רוב ליבריה, גומי, טלפון לנשיא, ליבריה, מצביעה בעד מדינת ישראל, מקצר לכם. ומה שנקרא, הנסיך הנעלם, מי זה הנסיך הנעלם? נסיך הנעלם מתאילנד, נכון, מי אמר את זה? יפה, נעלם, איך הוא נעלם? העלו אותו על הקווין אליזבת ביום ההצבעה, והוא לא היה שם כדי להצביע נגד. מה שנקרא, כמו שהיום ראיתם באום, על ההחלטה על ירושלים, מעבר לכל מה שראיתם, 21 מדינות לא מצאו את העצרת הכללית. עכשיו שיש בעיות ניווט קשות להגיע לעצרת, זה לא מקרי שהם לא מצאו את העצרת הכללית. מישהו עבד על זה. ועבדו על זה עם הרבה מאוד מנופים, ובואו ניכנס כרגע לקטע של הקהילה היהודית באמת, בתרומה אדירה, גם לביטחונה של מדינת ישראל, אבל מעבר לזה, זאת אומרת, אי אפשר לספור ולראות את הדברים האלה ככה. אז אני ראיתי את זה, אולי אפילו סיפור בן דורי מעניין. הרב ארתור שנייר בניו יורק, והבן שלו מרק שנייר. ארתור שנייר והציבור הזה, בסדר? ואני אולי, אני אגיד שמות, אבל בלי להיכנס לארגונים, אני יכול, אתם יודעים, לדבר על אייב פוקסמן כבוגר, זאת אומרת, השינוי הדורי שקיים אצלנו, ואני רוצה לדבר מעשית ולא תיאורטית איתכם, בסדר? אז אייב פוקסמן, כמי שבגדול ניצול שואה, קיומה של מדינת ישראל עומד בראש המעייניו, גרינפלט, טיפוס אחר, דייוויד הריס מוביל את ה-AJC, יש בעיה של מה קורה בדור הבא, והשניירים, ארתור שנייר אותו דבר, נושא של הקיום של מדינת ישראל, לפעמים הקטע האישי נדחק הצידה, ובנו מרק, שעזר לי רבות בנושא של קשר במסגרת האינטרפייף, עם ערבים, בעיקר מתחת למסך הרדאר, פגישות באמת עם מדינות שאתם לא יכולים לחשוב עליהן. אני ניגש לחבורה הזו, א', לארתור שנייר, זה היה מבחינתי כל פעם שהייתי רוצה להגיד לבנק אימון המזכ"ל, תשמע, אני צריך ממך משהו, הייתי אומר לו, אדוני המזכ"ל, אם אתה לא תיתן לי את זה, אני שולח אליך את הרב שנייר. אמר, רון, כל מה שאתה רוצה, רק לא את הרב שנייר. ומרק, מרק לגבי הנושא של יום כיפור, אנחנו נמצאים בניו יורק ומגלים ביום כיפור שמחליטים לעשות במועצת הביטחון הצעת החלטה ביום כיפור, הדיון התלת חודשי. אתם השתגעתם? מה, הדיון התלת חודשי על המזרח התיכון יהיה ביום כיפור? אם זה היה בקריסמס וניו ייר, היה בעיות, לא חושבים לעשות את זה, ואם היו עושים את זה באיד אל פיטר או איד אל אדחה, אז היו שורפים שם את המועדון. זאת אומרת, אוקיי, יפה, בואו נשנה את זה. ונשנה את זה, קהילה יהודית, מרק, בא ואומר לי, רון, אין לך מה לדאוג, הערבים עליי. זה סוגיה יהודית, זה לא רק סוגיה ישראלית. מה זה? זה ברור לחלוטין. ופה אנחנו נכנסים לקטע של הנה אנשים שנמצאים בקשר וזה, הערבים, לא משנה איפה אתם עכשיו עומדים פוליטית, זה לא מעניין. כולם נלחמים בצורה סיסטמטית, נגד הכנסה של יום כיפור כיום חופשה לאומות המאוחדות. נלחמים. ולמרק לא נעים, כי הוא באמת מנסה. ורואים כאן בדיוק את העניין של החיבור, הקטע החשוב, וגם את ההירתמות. ואני שירתי עוד לפני
98 ל-2002 הייתי בוושינגטון. אז רואים את הסיפור של הקהילה היהודית בדברים שעזרה אמיתית למדינת ישראל. אם זה בנושא של פלאס-אפים בתוכניות החץ למיניהם. מעבר למה שהממשל נותן, הפעילות ופעילות הלובי מדהימה על הגבעה, כניסה ויציאה לסנטורים וקונגרסמנים. יכולת באמת, באמת תרומה אמיתית לביטחונה הלאומי של מדינת ישראל. ובסוגיה אחרת לחלוטין, כשאנחנו רוצים להביא את ריטה לשיר באום, שוב במסגרת קצת יצירתיות, יש לי משרד שלתקצב אירוע כזה של להביא את ריטה. עכשיו, איך, מה פתאום להביא את ריטה לאום? הרעיון הבסיסי הוא לבוא ולהגיד, כולם מדברים על תוכנית הגרעין האיראנית. ריטה, פרסית. כמו סיימן וגרפונקל, Bridge Over Troubled Water. בואו נביא את ריטה לשיר באום. איך משכנעים את המזכ"ל? אומרים לו, אדוני, זה בשביל זה אתה כאן. אין לנו שום דבר נגד העם האיראני, יש לנו בעיה עם הגרעין. אירוע רציני. א', כדי להכניס אותם לאום, כל הערבים מתנגדים, סיוע יהודי מכל הכיוונים כדי שזה יקרה, עם מנופים, אני לא אכנס שאין לו מספיק זמן להיכנס לפרטים, ובסוף מישהו צריך גם לממן את זה. עבדכם הנאמן טס ללוס אנג'לס, למה אני אטוס ללוס אנג'לס טובת האירוע? מה? יש שם קהילה חמה פרסית. דרך אגב, להוציא מהם את הכסף עבורית היה יותר קשה מאשר לפעול נגד האום. אבל הפתעה מדהימה, ויש לנו תקציבים להביא את ריטה לאירוע שעד היום מדברים עליו. 121 מדינות נמצאות באולם, לדעתי האיראנים עם מכשירי האזנה, ויש עוד תגובה בזה. זאת אומרת, בכל ממד יש לנו את הסיפור הזה שהוא באמת חלק מאיתנו, אבל הוא שונה. והיום העניין, כמו שאמרתי קודם, ושירה הזכירה את זה, זה לא מספיק, העניין הקיומי שמדינת ישראל כבר לא מדבר, ואנחנו צריכים למצוא את החלק שהוא בעצם מחבר בינינו, כי יש הרבה מה לחבר. כי היום האתגרים שמדינת ישראל עומדת בפניהם, זה לא, המלחמה הזו שאנחנו נמצאים בה היום, היא לא המלחמה שזכינו לראות בעבר, צבא מול צבא, זה נגמר, לא נגמר, אבל כעיקרון הערבים לא הצליחו להכניע אותנו צבאית. אחרי זה עברו לחרם ערבי, שניוני. גם זה לא עבד החרם הכלכלי. והיום מה בעצם קורה? זירת המערכה היא בעצם זירת מערכה ציבורית, היא בעצם על הלבבות שלנו, על הערכים המשותפים, ניסיון ליצור הפרדה בינינו, מדינת ישראל, לבין יהדות התפוצות, על הערכים המשותפים שכל כך חשובים לנו. וזה בעצם הבטן הרכה שלנו. ומול הבטן הרכה הזו אנחנו צריכים ליצור את השיח הזה. את השיח שהוא לא קל. כמו שהוא לא קל במדינת ישראל, הוא לא קל גם מול יהדות התפוצות. על הקטע של הערכים, על הקטע של הדת, על הנושא של הליברליות. אבל מצד שני הבנה שמדינת ישראל, אני לא צריך להסביר לכם, היא לא ליכטנשטיין ולוקסנבורג באזור כאן. והשילוב הזה או הקליברציה בין להגן על עצמנו מצד אחד ולא להגזים בתגובה, זו הקליברציה שבעצם צריכה להיות חלק מהשיח. והיא היום מתחילה להיות חלק מהשיח. ואנחנו צריכים למצוא דרכים כדי להתחבר. ומה זה דרכים להתחבר? שזה לא יישמע תיאורטי. ואנחנו עוסקים את זה היום גם במכון ליחסי חוץ על שם אבא אבן, רעיון של לקחת יהודים ולחבר את החיבור בין טכנולוגיה ישראלית, יהודים אמריקאים, לפעילות באפריקה תחת נושא של תיקון עולם. דרך אגב, זה מדהים לראות את זה. המקומות שאנחנו נוגעים, מדינת ישראל או יהודים, במקומות שאנחנו נוגעים, באפריקה, במדינות אחרות בעולם, אלה השגרירים הטובים ביותר שלנו, וזה גם מחבר בינינו. זה יכולה להיות ג'וזפין מקניה, שלמדה רפואה בארץ.
זה יכול להיות קורטני, שהוא שגריר ג'מייקה, שאביו עבד במכון הוולקני, הוא היה פה ילד. BDS, MDS, מאוד יפה, מי שנגע בנו וחווה אותנו, מבחינתו, זה סיפור אחר לחלוטין. והאתגר הזה של באמת לנסות לחבר בינינו בצורה אחרת לחלוטין, הוא היום אולי אחד מהדברים שאנחנו צריכים לעמוד בפניהם, מכיוון שאמצע יהדות התפוצות, במיוחד בארצות הברית, אבל לא רק בארצות הברית, זקוקה למדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, ומחזק אותם, ואנחנו זקוקים ליהדות הזו, מכיוון שהם באמת מהווים תמיכה אדירה ומכפיל כוח. תבינו, רוב, ורואים את זה לא רק באום, בכל מקום אחר, הפרספציה של העוצמה של הקהילה היהודית בארצות הברית, היא נכס, נכס כמעט כמו נשק. זאת אומרת, מדינות מסתכלות על מדינת ישראל כמי שהיא תפתח להם דלתות בוושינגטון, בגלל הפרספציה של הקרבה של ישראל לקברניטים בארצות הברית. זה כולל מדינות רבות. ואיפה שהתחושה היא שיש מרחב בינינו לבין הממשל, אנחנו משלמים על זה מחיר משני הכיוונים. וחלק חלק ממה שעברתם כאן היום, לדעתי צריך להיות גם מעשי של באמת לראות איך מתחברים על היום, על הערכים החדשים, עם דור שהוא הרבה יותר אינדיבידואליסטי, לא באמת מאמין, לא בצדק, אבל באיום הקיומי שעדיין קיים על מדינת ישראל, ועדיין מדינת ישראל חשובה לו. חשובה לו פחות מאשר דור ההורים. ומבחינתי, הדבר שאנחנו צריכים לעשות יום-יום ושעה-שעה, זה לחזק את אחד מהנכסים הגדולים שלנו, ולא לברוח, לא לברוח מהשיח הזה, שהוא לא תמיד פשוט. התבקשתי גם להשאיר זמן לשאלות, אז אני רוצה לסגור את זה ככה, ולפתוח את זה לשאלות שלכם. תודה. מי המתנדב? כן, מולי. אני הייתי אומר שמעתם? אז מולי, תגיד יותר בקול רם. טוב, אז התשובה בעניין הזה זה לא להפסיק להציג את העמדות שהן עמדות שאני חושב שהן מקובלות על הרוב במדינת ישראל. ואני רוצה לתת דוגמה, כי זו לא אמירה מספקת. מה הדוגמה? אני חושב שיושבים באולם הזה אנשים שברור להם לחלוטין שצריכה להיות חובת גיוס גם של חרדים, או גיוס, או שירות לאומי, גם של חרדים, גם של ערבים. שירות לאומי. כנסת קודמת זה עבר, כנסת הזו התהפך, מה אנחנו צריכים לעשות? לא בכי וני, בכי וני, אוי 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 ולמה וככה ולא. הלו זה נכון, אנחנו צריכים להילחם כדי שזה יקרה.
ופה אולי, מהשאלה שלך, החיבור הוא לא לבוא ולהגיד נמאס לנו ולא בא לנו וזה, כי זה קיים אצלנו פה, בלי שום קשר ליהדות התפוצות. ואנחנו צריכים פשוט למצוא דרכים כדי שהדבר הזה יתקיים, כי זה חשוב לנו, זה חלק מהותי מחיינו, ואני חושב שאם אנחנו נלחם על זה, בסופו של דבר זה יקרה, עם כל הבעיות הקואליציוניות ואחרות. כן. תראה, הטענה שלי זה שכל מי שיכול להגיע הנה ובאמת להפוך, זה תשמע, כל תרומה כאן להפוך את אותנו אחרי 70 שנה למדינה עוד יותר משגשגת, עוד יותר, אתה יודע, בקאטינג אייג' של כל דבר, אבל המציאות היא אחרת. ואני חושב שהתפקיד של יהדות התפוצות, או יהדות בכלל, בכל העולם, היא אדירה. היא אדירה, ואני לא שם את זה בקטע של, אתה יודע, אני מסתכל על מציאות. והמציאות היא שהיהודים באמת, אמנם כרגע, הקטע של הגשמה עצמית, הקטע האינדיבידואלי הוא הרבה יותר חזק, לא רק אצלם דרך אגב, גם בחברה שלנו. רואים את זה היום אצלנו, למה במקומות אחרים. יש לנו אבל נטייה לכל הוויכוחים התלמודיים האלה, שאנחנו מוציאים אחד לשני את הנשמה, זה בסדר, אוקיי? אבל גם צריך בסופו של דבר לראות מה הרעיון המכונן ואיך באמת לחבר את הדברים האלה ביחד. אנשים לא מודעים מספיק לתרומה האדירה של יהדות התפוצות לישראל. לא מודעים מזה מספיק, ולכן יופי של דבר ששירה הנושא של יהדות התפוצות לחקור ולספר את זה, ושירה דיברה על זה. אנחנו חושבים שאנחנו יודעים הכל, אבל זה חלק מאיתנו, זה ה-DNA שלנו, אבל יהדות התפוצות, התרומה שלה היא לא רק בקטע הזה. בואו ניתן לכם דוגמאות, בסדר? הדוגמאות הן שתחשבו כמה יהודים היו מאחורי הקלעים במסע ומתן, לא רק לגבי המזרח התיכון, כמה יהודים אני שלחתי או שישבתי איתם במקומות שונים וחיברו אותי עם נציגים ממדינות ערב. דרך אגב, לכל מי שיושב כאן, שתבינו, ישראל נמצאת באום תחת ה-I's. I, Israel, מימין, איטלי, שתמיד מובלת על ידי השגריר צ'זרה רגליני, שהכרתי אותו בעבר, כשהגעתי לאום, הוא אמר לי, רון, you can rely on me, you can rely on Italy, you can rely on the Forza Italia. אמרתי, צ'זרה, if I have to rely on you, I'm in deep. צד שמאל, אירלנד, עיראק ואיראן. אנחנו נעים בהקבצה, דרך אגב. אז חוץ מאשר הסורי והאיראני, אוקיי? אנחנו כמעט דיברנו עם כולם. אני חושב שאפילו דיברנו עם השגריר הצפון קוריאני, שהוא יותר משוגע מקים ג'ונג און. המסגרת הזו של באמת יהודים שפותחים דלתות במדינות שאין לנו כמעט, ולא רק דלתות, אלא גם access והבנה טובה יותר על מה שקורה, חלק קטן מתרומה גדולה. כן. אז אני אומר, על לעשות דברים שמתחברים לערכים המשותפים, כמה שיותר, וזה, תראה, בסופו של דבר זה באמת... עצם? כן, אתה רואה היום יותר ויותר, דרך אגב, אני לא יודע אם נכנסתם לתוך המספרים היום,
שפעם היו מעבירים הרבה יותר כספים לישראל, היום חלק מהכספים, או הרוב של הכספים, נשארים לשימור של באמת היהדות, הלימוד בתוך הקהילות עצמם. ופה אנחנו, מדינת ישראל, אולי צריכה היום להפוך את היוצרות. דרך אגב, עוד דבר מעשי, כדי לענות על השאלה שלך, אני יודע כמה מכם יודעים, קהילה יהודית במקסיקו, מדהימה. מה מדהימה? מורים ישראלים נמצאים בקהילה היהודית במקסיקו, מלדים עברית, יודעים עברית. אני מגיע למקסיקו כמנכ״ל, חבר'ה, מדהים, מדהים. אקוודור, סליחה, אני הייתי בקיטו, חוץ מזה שבקושי הייתי יכול לנשום בגלל הגובה, שם לא ראיתי משהו דומה למקסיקו, אבל יכול להיות שאתה. לא שומע. כן, בסדר. ככה צריך להיות. לא אחרת הסיסה. אני מאוד רוצה להודות לכם, אני רוצה להגיד לכם משפט אחד שאני חושב שמאפיין. תראו, כשמגיעים לאומות הלא מאוחדות כמעט על שום דבר, חוץ מאשר לפעמים נגד ישראל, אז זו זירת לחימה. זירת לחימה, 22 מדינות של הליגה הערבית, 57 מדינות של ארגון המדינות האסלאמיות, עוד איזה 120 ומשהו מדינות של ארגון המדינות הבלתי מזדהות. הבלתי מזדהות, אני לא אכניס אתכם עכשיו לוועידת בנדונג של 1955, אבל זה דווקא חיבור טוב, כי ראש הממשלה נמצא בהודו. נרו, סוקרנו וטיטו. הודו, אינדונזיה ויוגוסלביה. ולמה זה סיפור טוב? מכיוון שההודים יחסים מדהימים, כלכליים, ביטחוניים עם מדינת ישראל. שגריר ההודי, ידיד גדול. כשאנחנו מגורמים זרים עשינו איזה פעילות שם בסוריה עם איזה קור קטן, שגריר ההודי אומר לי, רון, כל הכבוד, איך שהכנסתם להם כמו שצריך, עולה למועצת הביטחון ואומר, We absolutely condemn the Israeli operation, תיקה תקה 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 תקה. זה ההתמודדות שנמצאים שם, וכשאני רואה את הנציגים שלנו, במוגבלויות שיר, בנושא של פיתוח בר קיימא, בכמעט כל תחום שנציגי מדינת ישראל מייצגים ועולים בבמה העולמית, בבמה העולמית, כולכם יכולים להיות גאים בזה. וכשאנחנו נכנסנו לאום כל בוקר, ישראל וסביון וכולנו, ורואים שם 193 דגלים, יש שם 15 דגלים עם שער עליהם, 25 דגלים עם צלב, אבל יש רק דגל אחד, מגן דוד, ואנחנו צריכים לעשות הכל, בקשר גם עם התפוצות, כדי שהדגל הזה ימשיך להתנוסס בגאווה ובכבוד במשפחת העמים, שם הוא ראוי. תודה רבה. תודה רבה לשגריר. אנחנו נראה סרטון קצרצר, אחר כך קטע מוזיקלי, ואחר כך נזמין את העיתונאים המכובדים שלנו, שאנחנו רואים בהם בעצם חוליה מגשרת והכרחית בין מה שקורה לבעצם לבין ההנגשה לחברה הישראלית, וכיצד היא תופסת להבנתם את המשבר או את ההתקרבות ליהדות ארצות הברית. הסרט, הסרטון על התוכנית נעשה על ידי הדוברות האוניברסיטה, על ידי הדובר אילן יבלברג, על ידי עומרי סלנר ורועי חרמוני, ואני מודה להם על ההשקעה ועל הזמן ועל המקוריות.
במובן החוקי, אלא במובן הנפשי של העניין. היה לך דבר של ריק רודרמן, מבחינת העבודה שלי, זה גם בהפניית המבט הרחב, אז אם אני פה בחוקה של הילדות קטנה שאני פה בילדות, מנסה לקדם את המחקר כלפי מבחינת הזאת, אני חושב שרודרמן יצליח לקפת את תורה מאוד טובה את המחקר כלפי הילדות הסתדרים. Deal with facts on the ground. Academia can provide context. The agreement program in Haifa is an important program because it helps both sides understand why the other is important, not just on a practical level, but contextually, historically, and moving forward in terms of relationship and negotiation. על הספורט אמריקאי, לא חשפה אותי לעולם של קהילות, יהדות ומשהו שהוא אחר, זה השפיע בצורה ישירה על היהדות שלי. תוכנית רודרמן הייתה תוכנית בשבילי לקבל רקע אקדמי לעשייה היומיומית. לקבל סוף סוף הזדמנות להבין את השורשים של התופעות, את ההיסטוריה, להבין מאיפה המשתתפים שלנו מגיעים, להבין שהאופן יהיו פערים בינינו, לא כל כך גדולים, הם היו מאוד מאוד גדולים. זה מצמצם באמת את התארים שמאוד מאוד קל להם לבצל. For our purposes, that's very, very simple. And I know from the other students and graduates of the program, that we're talking about a program that does draw a type of young Israeli who is passionate about these issues, who is very committed to this idea of building bridge between Israel and the Jewish world, and who wants to carry that back to the field, whatever their field of exact practice might be. יש הרבה מאוד שאלות שיש לישראלים, חלק של דבר בארצות הברית, לא משים ומתגעים את היהדות שלהם. אני חושבת שהמפגש הזה בעצם נותן הרבה תשובות לחלק שלנו, לי בעצם. וגם לנו יש הרבה, גם להם, סליחה, יש הרבה מאוד שאלות אלינו. Too often, historically, American Jewish communities have had very kind of siloed understandings of what Jewish life looks like in Israel. That, you know, if we say Jerusalem, oh, that's wonderful. Oh, we send money to save something, that's great. But to have those immersive experiences and to not just, you know, hear from far away, but to meet and really live together and be together in space, I think it allows to build those connections to understand, oh, there are, you know, other narratives, other themes going on in the country that are important to really recognize as well. אני עובדת בעשור האחרון קהילה יהודית מאוד מחויבת, מאוד משמעותית. אנשים שהציונים, שמחויבים, שאכפת להם למדינת ישראל. ואחד הדברים בסמינר שהיינו במסגרת תוכנית רודרמן בניו יורק, פגשנו רב רפורמי, שמעלה שאלות לגבי מדינת ישראל. פתאום אני ראיתי את הכאב בבטן, את הכעס, את ההשפעה של אמירה שקורית בצד אחד של העולם, על הקהילה העצומה שנמצאת בצפון אמריקה. המקום הזה, אני זוכרת שאחרי הפגישה באתי לבוא ואמרתי לו, מה קורה פה? אני לא מכירה את זה. הוא אמר לי, ורן, תתעוררי. Barrett is to participate in the program. She's responsible for all of our Boston Hyper programming. The fact that even though she's been deeply involved in the American Jewish community through the Boston Hyper Exchange, all of a sudden she has a new perspective on it, a perspective that gives her a much deeper insight into what's going on in the American Jewish community, not just in Boston, but throughout the American Jewish community. What are the social trends? What are the organizational trends? What are the global trends? What's really going on the ground?
not just from an experiential level, but actually also from a much deeper intellectual level. And I think that that's made her a much better leader for the Boston Hyphen Exchange. For the future, this program becomes increasingly important because we're going to need 1,000 barrels. If there is something beyond these activities, beyond the diaspora, it seems institutional. So unless efforts are made to really connect those communities together based on understanding, knowledge, experience, and counter, the Jewish people itself, to its future, is important. We are half of the Jewish future in the United States. You are the other half of the Jewish future. But how do we want to debate which is the stronger half? We need each other deeply. The root of the program addresses this in a very significant way. טוב, רגע לפני שאנחנו עוברים לפאנל העיתונאים, אנחנו נעבור לאתנחתא מוזיקלית קצרה. אני רוצה להרכיב את ההרכב המוזיקלי, להציג את ההרכב המוזיקלי, השולחנות הגבוהים. פרופסור ערן שלו, כתוב לי גיטרה חשמלית, אבל הוא ראש החוג להיסטוריה כללית. דוקטור אלון שב, כתוב קלידים, אבל הוא מהחוג למוזיקה. דוקטור צור שלו, תופים, מהחוג להיסטוריה כללית. ויש לנו שחקן חיזוק על הגיטרה בס מהחוג לסטטיסטיקה, יובל נוב. והזמרת מאי ספדיה מהחוג למוזיקה. Thank you.
עד שיום אחד עלתה היא על סילון לון לון והיא טסה ליבשת המוזהבת עזבה את האמא והמשפחה עזבה את הבית והמלתחה נסעה לקליפורניה היא גרה שם עם סוניה יחד בבירה סחורה מזווית קצת שונה בכל אחד מהשירים. אז עכשיו אולי החלק הכי ברור. So I love you.
looked at the scenery. She read her magazine and the moon rose over an open field. Candy, I'm lost, I said. And I don't know why. Counting the cars on the New Jersey Turnpike, they all park to look for America. All come to look for America. תודה רבה, תודה רבה לשי לוי, ותודה רבה לנאסר חלחלי על הסאונד המדהים. תודה. שלום לכולם, תודה רבה על הרכב המוזיקלי. אם יש מישהו שמנגן בעוגב, אנחנו פה במקרה, אם מישהו רוצה להתנדב מאנשי הצוות, או אולי ללמוד איך לנגן. אנחנו עוברים לי קוראים דוד ברק גורדצקי, אני מלמד פה בחוג ובתוכנית רודרמן. אני רוצה להזמין שני אורחים נכבדים שהיה להם את הסבלנות לחכות איתנו ולעבור את היום הארוך הזה. בבקשה, שרה בק ועידו קבלר, אני תכף אציג אתכם בצורה יותר מפורטת. עטילה שומפלבי נאלץ לעזוב והוא חסך לי את הבלבול עם השם שלו, שחששתי שיהיה לי עידן קבלר, סליחה. אז ככה, קודם כל היה לנו יום ארוך. היסטוריונים וחוקרים בדרך כלל חוששים לדבר על העתיד וגם לפעמים חוששים לומר דברים ישירים מדי, אז בגלל זה הזמנו שני עיתונאים, קודם כל שיגידו לנו את האמת בפנים, דבר שני שיגידו דברים שלפעמים עיתונאים רואים וחוקרים לא רואים, לשניהם יש ניסיון בתחום שלנו של יהדות התפוצות. היום זה ראש חודש שבט, ובעצם ראש חודש שבט השרף עולה באילנות, אנחנו עוברים מהפסימיות, אנחנו נתחיל קצת עם הפסימיות של ההווה ונעבור קצת לאופטימיות של העתיד ונראה לאן אנחנו יכולים לקחת את זה. אז אני אציג אתכם קודם כל בבקשה. שרה בק, פובליציסטית במעריב, מגישת התוכנית ערב חדש בערוץ 23 ועצם העניין בגלי ישראל, ראשת מיזם זושה, מגלים את הסיפור החסידי, לשעבר כתבת חינוך ותפוצות של חדשות ערוץ 2 ומגישת התוכנית יהודי עולמי בערוץ 20. עידן קבלר, מגיש בכיר של תוכניות אקטואליה בגלי צה"ל ומנהל דסק הספורט בתחנה, הגיש את משדרי הבחירות בארצות הברית בגלי צה"ל ב-2012 וב-2016, ונשלח באחרונה לסקר את אירוע 70 שנה לכ"ט בנובמבר של משלחת ישראל לאום והקונגרס היהודי הלאומי, ועטילה חזר, אז זה לא חסך לי את ההתמודדות עם השם שלו, אז עטילה שומפלבי, כתב ופרשן פוליטי באתר החדשות ynet, מגיש את התוכנית המשחק המרכזי בערוץ הכנסת ומלמד בחוג לתקשורת במכללת עמק יזרעאל. שלום לכם. טוב, עטילה, אני אתחיל איתך. חזרת לאחרונה משבוע בארצות הברית במסגרת תוכנית קומיוניטי של עמותת גשר במשרד התפוצות. ראיתי אותך אומר בראיון שחזרת משם עם תחושה שמשהו מאוד גדול ודרמטי קורה ביהדות ארצות הברית. דיברת גם על זעזוע. מה ראית שם? בעיקר, ערב טוב. אגב, אז לוחות זמנים שאנחנו לא יעמדו בשום תוכנית טלוויזיה. הליינאפ. וחזרתי רק בגלל הקהל הנכבד שנשאר כאן. על כל פנים, כל מה שקורה בארצות הברית זה כל מה שלא מופיע בסרט שלכם. הסרט הזה הוא בעיקר מפרגן לעצמכם וזה לגיטימי. הבעיה המרכזית היא לא כמו שאמר השגריר פרוסור, להגיד כמה האמריקאים טובים וכמה הם עושים למעננו, זאת לא הבעיה המרכזית. הבעיה המרכזית היא שבמדינת ישראל יש מנהיגות חלולה, עלובה ונחותה, שלא מוכנה לקחת אחריות על הקרע העמוק שבין מדינת ישראל ובין יהדות ארצות הברית.
לראיה, ב-1990 הייתה כאן מנהיגות במדינת ישראל שצפצפה על הממסד האורתודוקסי והביאה לכאן מיליון עולים מברית המועצות לשעבר, מתוכם כ-400,000 לא מוגדרים יהודים על פי ההלכה. לזה נדרש היה באותם ימים, נדרשה מנהיגות שלא קיימת היום, משום שאז המנהיגות הפוליטית הציבורית האזרחית של מדינת ישראל אמרה לממסד הדתי, אל תתערבו, יש כאן צרכים לאומיים גדולים מזה. כיום למרבה הצער אין מנהיגות שמוכנה לעמוד מאחורי אותם 80% מתוך יהדות ארצות הברית שהם רפורמים וקונסרבטיביים, רק כ-20% מוגדרים כאורתודוקסים והם עומדים בכללים הנוקשים של האורתודוקסיה הישראלית. כששאלת אותי ממה הזדעזעתי, הזדעזעתי מן העובדה שהרבה מאוד יהודים אמריקנים חשים נתק מוחלט או נתק שהולך וגדל עם השנים כלפי מדינת ישראל, זה מצד אחד, אבל גם חשים אותו לא רק ברמה הפוליטית, ואני לא נכנס עכשיו ללמה כל כך הרבה יהודים אמריקנים מצביעים לדמוקרטים, לליברלים ולא לקונסרבטיבים עין טראמפ, והם לא מקשים פוליטית למדיניות, לזה אני לא נכנס בכלל כי זה לא רלוונטי כרגע, אני רוצה לדבר דווקא על העובדה שהם אמרו, אנחנו תרמנו, אנחנו עשינו, אנחנו עושים, השגריר פרוסור דיבר על זה שהם רצים בין הקפיטול לבין הבית הלבן ומשפיעים ולוחצים, וכשהם מגיעים לכאן, למקום הכל כך חשוב עבורם, שזה הכותל, בא הממסד הישראלי ואומר להם, מן הממסד האורתודוקסי דרך הממסד הפוליטי, ואומר להם, אתם לא יהודים מספיק, או שאתם לא יהודים. זו סתירת לחי, זו פצצת אטום, זה לא קרע שניתן בעוד נאום או פחות נאום לתקן. תודה רבה. שרה, אני רוצה לעבור אלייך. קודם כל, שאלה מקדימה קצרה. את היית שליחה בוונצואלה, ואת מגישה את התוכנית יהודי עולמי. אנחנו מתעסקים יותר מדי ביהודי ארצות הברית? זאת שאלה, שאלה קטנה ראשונה. מיקרופון אצלך. אנחנו כאן, אז אנחנו מתעסקים ביהודי ארצות הברית, ואני באמת מרגישה שגם כשמדינת ישראל מתייחסת לנגיד משרד התפוצות, כבר חושבים עם הפנים לאן, זה בעיקר ליהדות ארצות הברית, באופן טבעי מפני שזאת הקהילה היהודית הגדולה ביותר בעולם, אבל אני חושבת שאנחנו באמת מפספסים את הקהילות היהודיות בכל העולם. הזכרת את ונצואלה, זאת קהילה שצריכה הרבה הרבה מאוד תמיכה, גם של מדינת ישראל וגם של העם היהודי כולו. זאת קהילה שבעצם לא יכולה לצאת עם רכוש מוונצואלה, בדומה נניח ליהודי איראן, לצורך העניין. יש כמובן קשרים של אנשי סוכנות וגם מוסד עם הקהילה היהודית בוונצואלה, אבל באופן כללי אני יכולה לומר, כמי שהסתובבה בעולם בקהילות יהודיות מאוד נידחות, קהילות של בן אדם אחד באמזונס, אני חושבת שהיחסים הם מאוד מאוד חד צדדיים. הם כל הזמן עם העיניים לציון, אכפת להם מאוד ממה שקורה. הקהילה היא לקומידד חודיה ישראליתה, כלומר זה הכל ישראל. ואנחנו לא יודעים עליהם, לא חווים אותם, וחלק מהרצון שלי להיות כתבת לענייני תפוצות וללכת ולעשות סדרה על יהודים בעולם, זה חלק מזה שאנחנו גם נרגיש אותם. אז אני רוצה לשאול אותך בהקשר הזה, זו שאלה שעלתה פה במהלך הכנס די הרבה, והיא בעצם השאלה של הציבור הדתי-לאומי. זאת, גם אני להתייחס את זה מזווית אחרת לשאלה הדתית, אבל השאלה היא בעצם, אם הציבור הדתי-לאומי הופך היום, בוא נאמר, לאליטה המרכזית או חשובה בציבוריות הישראלית, איך בעצם הציונות הדתית תופסת את יהודי התפוצות, ומה אפשר לעשות מנקודת המבט הזאת, למי שרוצה לפעול לשיפור. אז אני אתחיל ככה לערער על החלק הראשון של השאלה שלך, האם הציבור הדתי הופך להיות האליטה החדשה, אני לא חושבת בכלל, אני חושבת שנעשה איזשהו תיקון של כניסה, כן, ליותר מערכות, וזה מבורך, ולהגיד איך הציונות הדתית מסתכלת על יהדות התפוצות, זה מאוד מכליל, כי בתוך הציונות הדתית כמובן יש הרבה מאוד זרמים, אבל אם הייתי מחלקת את זה לשניים, אני חושבת שיש את הקבוצה היותר ציונית דתית
שתראה כניעה בלהתייחס ליהדות ארצות הברית רק כאוקיי, בואו נחשוב עכשיו איך אנחנו תומכים נניח בזהות היהודית שלכם, איך אנחנו מסתכלים על יהדות כתרבות ולוותר על הקריאה לעלייה. כלומר, היום כמובן זה כמעט טאבו לבוא לקהילה יהודית ולדבר על עלייה, להגיד על יהדות העולם כגלות, ויש קבוצה מאוד גדולה בתוך הציונות הדתית שכן, ההסתכלות היא עדיין כזאת, וראיתי את האמנה שעשיתם בה, הצגתם בסשן הקודם, אז יש פה למשל לגבי הציונות, בד בבד אנו מכירים בחשיבותה ובתרומתה המתמשכת של הקהילה היהודית בצפון אמריקה לחיים היהודים ולקיום היהודי בהווה ובעתיד, בהתאם למסורת התלמודית של בבל וירושלים. אני חושבת שרבים בציונות הדתית יגידו, סליחה, על נערות בבל, שם ישבנו ובכינו בזוכרנו את ציון. כלומר, כל הרעיון של הציונות הדתית זה קיבוץ גלויות, כמו גם הציונות בעצם הציונות בת 100 שנה, ולאנשים קשה להיפרד או להיכנע לרעיון הזה של בעצם המקום של העם היהודי הוא כאן בארץ ישראל. יש ציונות דתית יותר פרגמטית שמוכנה, שמבינה שזה אולי זה איזשהו משהו אוטופי של קיבוץ גלויות. אני אספר לכם אנקדוטה קטנה, בחתונה שלי, על ההזמנה לחתונה, זה היה כשהייתי בת 18 לפני די הרבה שנים, אז היה כתוב, הפסוק ככה שאיתר את ההזמנה היה תקע בשופר גדול לחירותנו ושן נס לקבץ גלויותינו. זה הדבר החשוב שהיה לזוג הצעיר להגיד, שן נס לקבץ גלויותינו. זה הדבר שהיה אכפת לנו כשהתחתנו. כלומר, הרעיון של קיבוץ גלויות וגם כבנים למשפחות שהגיעו מכל הגלויות, סבא מאלג'יר שבחר לעלות לארץ וסבא מפולין, כלומר הרעיון של קיבוץ גלויות זה הדבר החזק. מי שהוא יותר פרגמטי ומבין שלא, אז שירה, את הזכרת קודם את בעצם זאת שותפות גורל. זה מעניין כי זה מתכתב עם המאמר של הרב סולובייצ'יק, שנקרא כל דודי דופק, שהוא אמר ביום העצמאות השמיני של מדינת ישראל, על ברית גורל וברית בחירה. ברית ייעוד. ברית ייעוד, סליחה. כן. ובעצם אני חושבת שהשותפות הזאת, הפרגמטית, היא צריכה להיות שותפות ייעוד. הברית גורל וברית ייעוד זה מול אדם מול אלוהים, דווקא במאמר הזה הוא מאוד מאוד תקף את יהדות ארצות הברית הזה שהיא פסיבית מדי כלפי הציונות ואדישה ולא אכפת לה וכולי, אבל אני חושבת שבאמת אם אנחנו מצליחים להשיג באמצעות כמובן כל הזמן שיח, כל הזמן היכרות, מה ברית הייעוד שלנו, איזה ייעוד משותף אנחנו מצליחים דרך זהות משותפת ליצור, זה בעצם האתגר הגדול. ואני חושבת שהציונות הדתית, בגלל שהיא מאוד מאוד מגוונת, כן? אני יכולה לשמוע גם, המוזיקה שלי היא מוזיקה שכוללת הרבה מאוד דברים, אז הציונות הדתית יכולה להיות ראש גשר בהקשר הזה. תודה רבה על הרעיון הזה של ברית יהוד. עידן, אני רוצה לעבור אליך. קודם כל, תודה שהיית איתנו ושרדת את הכנס כולו. בשמחה. למדת משהו חדש? יש לך איזה תובנה? בעיקר, קודם כל, למדתי הרבה דברים לגבי העובדה שבעבר, כדי להביא לכאן מערכות בריאות לפני שהמדינה נוסדה, היו צריכים לקבל סוס, לבונטין קיבל סוס, והיה צריך לקבל, ובא בטענות, כיוון שלא נתנו לו את זה בזמן, והוא קיבל פתק, אבל אם לדבר על הדברים מעבר לתרבות הפופולרית, והדברים הרציניים, האמנה הזאת ששרה מחזיקה, היא אחד הדברים החשובים ביותר ששמעתי עליהם, ואת הסשן ההוא שמעתי בקשב רב מאוד, מכיוון שזה בסוף העניין, השיח. אני חושב, ואולי אני קצת אזכיר לכם את מה שעטילה אמר בדברים שלי, אבל אני אנסה לומר את זה בסגנון שלי, אני חושב שאנחנו קצת התבלבלנו. אני חושב שיש פה היום, אני אומר אנחנו, כי אני לא רוצה לעשות הבחנה בין ימין לשמאל, אבל בסוף יש כאן הנהגה שנמנית על צד מסוים, ויש שם אנשים שמתבלבלים. אם ציפי חוטובלי מגיעה לפרינסטון, ומאשימה את הילדים היהודים, הנערים, הסטודנטים והסטודנטיות, שיושבים שם ולומדים בקולג' בזה שהם יושבים שם ואין להם מושג מה קורה פה, זה בורות של מה שסביהם וסבתותיהם עשו כשרצו במסדרונות האום כדי להשיג את הרוב באותה הצבעה. אז שיח צריך להיות, אבל לא בעוינות הזאת, כי בסוף זה יתנקם בנו. סליחה.
למה אני לא מסכימה? אני חושבת שמה שקרה עם ציפי חוטובלי זו דוגמה מצוינת שצריכה ללמד את שני הצדדים. ואני לא יודעת אם זה במקרה או לא, בשבוע הזה שציפי דיברה על זה שאימהות בארצות הברית לא יכולות להבין אימהות בישראל ששולחות את הילדים שלהם לצבא, ונתניהו היה צריך לפטר אותה כדי להשתיק את הביקורת של יהדות ארצות הברית, זה מקרה קיצוני שמאוד מדגים עד כמה שני הצדדים צריכים להבין שיש מקום לשני הצדדים. אני לא יודעת אם זה מקרי, אני פגשתי אותה יום קודם, והבן שלי התגייס באותו שבוע, והיא סיפרה לי בהתלהבות על תוכנית תגלית לאימהות. אז אמרתי לה, וואו, זה מדהים, את יודעת מה? צריך להביא אותם ליום גיוס לבקום, כי זה רגע אחד של אולי 5 דקות, שהוא תמציתי מבחינת החוויה, זה דבר נורא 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 חזק לגייס את הילד בבקום, זה קשה, זה דבר מטלטל. ואחר כך היא דיברה על זה, אני לא יודעת אם זה בגללי או לא, אבל העובדה שהמנהיגות של הקהילה בארצות הברית לא הצליחה להכיל את זה עד כדי כך שהיה צריך לאיים בפיתורים עליה, אני חושבת שזה מלמד הרבה. אני רוצה בדברים האלה, אבל דווקא להזכיר את הדברים שלך, שירה, ודיברת על ההצלחה הזאת של שני העולמות, גם מדינת ישראל וגם יהדות ארצות הברית, ואת כל כך צודקת במה שאמרת, שדווקא ההצלחה הזאת מביאה לבלבול הזה שאני מכנה. אני רואה אותו מהצד שלנו, כמובן. יש כאלה שאולי יראו את זה מהצד של האמריקאים. בואו נגיד את האמת שציפי חוטובלי, שאת שמה אנחנו מסכימים בדקות האחרונות, אנחנו צריכים להגיד לה תודה, במובנים מסוימים. משום שהמשלחת שבה השתתפתי בנובמבר, במהלכה צייצתי, נדעתי, משהו כמו 100 ציוצים מכל מיני מקומות, מכל מיני נקודות שבהן ביקרנו גם בוושינגטון וגם בניו יורק, בכל מיני מפגשים, דברים שאני חשבתי שמעניינים. בחלק מהדברים היה לזה ממש הרבה מאוד עניין בקרב עוקביי, ובחלק מהדברים לא. וכשחזרתי, הודעתי לעורך הראשי של ויינט שאני מתכוון לפרסם סדרת כתבות בנוגע ליהדות ארצות הברית והקרייסיס שאנחנו מצויים בו כרגע. והוא כמובן נתן לי אור ירוק, והתיישבתי בסבבה ואמרתי, טוב, אני אנוח מהג'טלג, ואחרי הג'טלג אני זה, ואני זה, אתם יודעים איך זה עובד, לאט לאט, יש לי זמן. לשמחתנו, אפשר לומר זאת כך, באה ההתבטאות של ציפי חוטובלי במובן מסוים, ושברה את הכלים, והקפיצה את כולם, וככה עשתה המון רעש, מה שהצריך ממני כמובן עבודה מיידית, ואז להתחיל לפרסם את החומרים שהיו, וזה יצר כמובן המון דיון, ובין היתר אנחנו נמצאים כאן הערב, ובמקביל, נדמה לי, יש עוד 2 כנסים, ממש בימים ובשבועות הקרובים, שעוסקים בדיוק בסוגיה הזאת של הקשר בין ישראל ובין יהדות ארצות הברית. אבל אני רוצה להתמקד דקה במה שאמרה שרה קודם, ברשותכם. ואת דיברת על זה, שרה, שהיהדות הציונית, ציונות דתית, יכולה, ויש בה גוונים וקולות שונים וכו' וכו', והיא יכולה, והיא מקבלת, והיא פלורליסטית, ויכולה לקבל ולהושיט יד וריץ' אאוט וכל מיני מילים יפות כאלה, אבל העובדה היא שהיא לא, משום שאף אחד ביהדות הציונית דתית לא קם כרגע, אף אחד, ואומר, רבותיי, צריך לעשות חישוב מסלול מחדש בכל מה שנוגע להכרה התיאולוגית, רליגיוזית, של יהדות ארצות הברית, והדיאלוג הזה תקוע. הוא תקוע בתוך החומה של האורתודוקסיה הישראלית. רק אם תהיה הכרה, אז זה יהיה לא, דיאלוג פתוח? לא, קודם כל, אנחנו לא יודעים, כי לא ניסינו, והשיח נתקל באמירה שאומרת, הם לא יהודים, הם אל תבואו אלינו בדרישות, כי אתם בעצם שמים, סתם דוגמה פשטנית ששמעתי מישראל אייכלר, אתם שמים עץ אשוח, אז מי אתם בכלל שתגידו שהם יהודים? או אתם חוגגים גם חנוכה וגם קריסמס. אז אל תיתן דוגמאות פשטניות. תיתן, אני חושבת שאתה נסעת על משלחת בין השאר במימון משרד התפוצות, שנדמה לי שעומד נכון. בראשו השר נפתלי בנט. אז בוא, לא נהיה כל כך שחור ולבן. סבא, בואי נקווה שאנחנו עוסקים שנינו בנושא הזה מעבר למשלחות הספציפיות האלה, לא, כן? לא, יש ניסיון והבנה שהתמונה היא מורכבת. להגיד, בואו תכירו באופן דתי ברפורמים, התשובה היא מורכבת, והתוצאות גם, לא ניכנס עכשיו לרפורמים כן או לא, כי זה דיון אחר, אבל התוצאות בסופו של דבר זה שהרפורמה באמת מאיימת על איום קיומי, על המשך קיום של העם היהודי בארצות הברית, okay. אבל זה כמובן נושא לדיון. אני שמח כמובן, אם אפשר שאני אתת לי, דן, אני שמח, הנושא הדתי הוא גם מה שאני מתעסק איתו, ואני כמובן שמח שהדבר הזה עומד במוקד הדיון, ראינו את זה גם במהלך הכנס. אני רוצה לשאול אותך שנייה, עידן, לגבי הרעיון שלך עם רון לאודר. אתה ראיינת את רון לאודר, נשיא
הקונגרס היהודי העולמי. נשיא הקונגרס היהודי העולמי, לכבוד, זה היה פחות או יותר 70 שנה לכ"ט בנובמבר, נכון? כן, הם לקחו חלק במימון האירוע שם בלייק סקסס, השחזור של כ"ט בנובמבר. שחזור לייק סקסס, אז הוא מודאג? הוא מאוד מודאג. אני חייב לומר לכם שהרעיון הזה התקיים באווירה מאוד ציורית, רחוב 60 בליבה של מנהטן, הקומה 42 בבניין המיתולוגי של אסתה לאודר, למרות שכולנו נקרא לה אסתי לאודר. הוא יושב שם, מוקף בחבורה של יועצים. אני ברשותכם אשמור על דיפלומטיות באופן יחסי, אבל החבורה הזאת, אם לא היא, רון לאודר אומר דברים יותר חמורים ממה שהוא אמר לי. מכיוון שהוא נשאל את כל השאלות הקשות, הוא רצה להשיב, אבל פשוט בלמו אותו כדי שלא יגרום למשבר יותר גדול. ולמה אני מתכוון? קודם כל, אין צריך להזכיר, כי מי שבקיא בעניינים האלה מכיר את המתיחות שלו עם ראש הממשלה נתניהו, לפחות עד ספטמבר האחרון, אתם נפגשו בשולי עצרת האום. זה בגלל פרסומים שונים שפורסמו בערוץ 10, ונתניהו ראה את זה כאיזושהי מכה של לאודר נתן לו. למה אני מספר לכם את זה? מכיוון שכאשר ראשי ממשלות לאורך השנים מדברים על כך שהם ראשי הממשלה של העם היהודי, הם שוב מתבלבלים, מכיוון שממה שאני למדתי בשעתיים שהייתי בחברת לאודר וביומיים ששמעתי מאנשי הקונגרס על העניינים שהם מטפלים בהם, רון לאודר כמשל, אבל גם הלכה למעשה, הוא ראש ממשלת העם היהודי. כשיש אירוע אנטישמי בשוודיה, הוא טס לשוודיה, נפגש עם ראש הממשלה שם, והארגון שלו מצליח למנוע הצהרות אנטישמיות. ובוודאי שהדברים אמורים לגבי מדינות ערב, מדינות עוינות את ישראל, אני מזכיר לכם את התיווך שלו בין ישראל לסוריה, מוקדם יותר במילניום הנוכחי, או אולי אפילו בסוף שנות ה-90, והוא מוטרד, מכיוון שהוא אומר, לא יכול להיות שאם אשתי התגיירה, היא לא תוכל להתפלל ליד הכותל. לא יכול להיות שיהודים בארצות הברית, שאם לא הם, אז לפחות הדורות שקדמו להם עושים כל כך הרבה למען המדינה. ואגב, הוא מדבר על התעוררות ברחבי העולם שהוא יוזם, הקרנות שהוא מפעיל, על התחדשות דתית והרבה מאוד יהודים, כן, גם בחינוך, בתי ספר רבים שהוא פותח, חינוך יהודי, לא דתי, חינוך יהודי, אבל מתקרבים לדת ולמסורת. והוא מרגיש שפשוט זורקים אותו מכאן. והוא קרא לראש הממשלה נתניהו פשוט לפתור את העניין עם הכותל, את מתווה הכותל כאמור, וכל יתר החוקים שגורמים ליהודים בארצות הברית לחוש מנודים, ואני פשוט חושב שמדובר בבורות גדולה של הרבה מאוד אנשים כאן. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו. אני לא כל השנים חשבתי כך. כשהייתי בין 11 וחצי ונחתמו הסכמי אוסלו, ובבית שלי הייתה אווירה מאוד לאומית במובן של מחל וליכוד ודברים מהסוג הזה, וזה מה שינקתי. ובני דודיי מקנדה אמרו לנו, מה קרה? אז תתנו להם, תשחררו שטחים, תחזירו. לא הבנתי באיזה, כאילו, למה הם מדברים כך. ובאמת אמרתי את מה שדברים בסגנון שאומרים אנשי הימין. למה אתם, מי אתם שתדברו? אני פשוט חושב שגם אם יש את אי ההסכמות הללו, חייבים לעשות את זה בצורה הרבה יותר חכמה. אנחנו כרגע פועלים, תסלחו לי על הביטוי, בטיפשות, לא בחוכמה. אוקיי. מילה אחת על ההחלטות שמתקבלות במדינת ישראל. צריך לזכור שבסופו של דבר, נדמה לי שכל ישראלי שנשאל, ירצה שיהיה קשר טוב בין יהדות ישראל ובין יהדות ארצות הברית. בלי מחירים, עכשיו לא ניכנס לעומק. אבל אני חושב שרוב הישראלים שישאלו, ואני ביניהם, התנגדו באופן נחרץ שיהודי ארצות הברית או כל יהודי בעולם שלא חי כאן, הוא לא חלק מן ההווי הישראלי, מן החברה הישראלית, ישפיעו בדרך כזו או אחרת על מה שקורה כאן ברמה הפוליטית, על קבלת ההחלטות, הן בנושאים של, אני יודע מה, נושאים קרדינליים של שלום כן או לא, אם יהיה דבר כזה אי פעם, או בנושאים אחרים של בחירה בקלפי. אני חושב שרוב הישראלים לא מעוניינים בכך, ונדמה לי שגם האמריקנים לא מעוניינים בכך, אבל יש דרך האמצע. ודרך האמצע אומרת, חייב להיות דיאלוג שהוא לוקח בחשבון, כן, את הדיאספורה הגדולה של העם היהודי, אותה דיאספורה שחיה בארצות הברית. ומה שראינו בקיץ האחרון, קבלת ההחלטות המאוד נלחצת או לחוצה, אם תרצו, מצד ראש הממשלה, שביטל את מתווה הכותל, למרות שהיה מתווה כותל מוסכם, וביטל את מתווה הגיור, למרות שהיה מתווה גיור מוסכם, כדי להגיד כן למפלגות החרדיות,
בתוך הקואליציה, זה בעצם להגיד, וואלה, אני לא סופר אותם. וכשאתה שומע אחר כך שראש הממשלה חושב בינו ולבין עצמו, שהיהדות הליברלית תרצו, אם תקראו, אם תרצו כך, היהדות שאינה אורתודוקסית בארצות הברית, תיעלם בכלל בעוד כמה דורות, אז ברור לגמרי מאיפה בא השיקול שלו. הוא אומר, הם לא מצביעים, הם לא אלקטורט שלי, אין להם השפעה, הם עדיין ייתנו קצת כסף כי יש בהם עדיין משהו שעדיין מפעים פעם, ו-anyway, אני לא זקוק להם באמת. הם ימחאו לי כפיים באיפאק, וזה מה שמספיק לי לפריים. ובהקשר הזה, עטילה, אני רוצה להתחבר לדברים שלך. אתם יודעים, קרה לי משהו מוזר, אבל באיחור של עשור, כמעט 11 שנים, התחלתי לראות את הסדרה Mad Men, ושם יש פרק בעונה הראשונה, פרק מספר 6, שבאים לדון דרייפר ואומרים, תמכור את חיפה. תעשה מחיפה מה שקורה עם ביירות. אני מדבר איתכם על 1961. אנחנו יכולים לקחת את זה מאוד אישית, את העניין של חיפה, רק שאתה. מה? אנחנו לוקחים מאוד אישית את העניין של חיפה, רק שאתה. כן, כן. אז אמר לו, נציג משרד התיירות הישראלי, 1960, זה מה שמדמה הסדרה הרי, ואמרו, תהפוך אותנו לריו דה ז'נרו של המזרח התיכון. והוא חושב מה לעשות עם העניין הזה, ואז הוא נפגש עם היהודייה היחידה שהוא מכיר, על פי התסריט של הסדרה, עם רייצ'ל מנקין, ביתו של איש הקולבו שהוא נזכר לשדרג. כן, בסופו של יום זה גם הגיע לזה, והוא שואל אותה, קראתי את הספר אקסודוס, דיברנו על זה היום במהלך יום העיון הזה, ובעצם למה את לא שם? אז היא עונה לו, אתה באמת חושב שכל יהודי צריך להיות שם? אנחנו דואגים לעניין הזה כי זה האוטופיה שלנו, זה רעיון, צריך להגשים אותו, צריך שיהיה מקלט, אבל העסקים שלנו זה כאן, ולכן מה שנתניהו חושב שאין פה אלקטורט, זה גם מה שחושבים הרבה יהודים. אבל עדיין יש להם רגשות חיוביים בצורה בלתי רגילה, והם מוכנים להשקיע במקלט הזה הרבה מאוד. אוקיי. אם אפשר שאני, אנחנו מתקרבים לסיום, אני רוצה מכל אחד מכם ממש בדקה, קצת עם האוטופיה שלך וקצת עם ברית הייעוד שלך, תנו לי בבקשה תרחיש אופטימי, גם בהמשך למה ששירה ביקשה, תרחיש אופטימי לשנה הקרובה, לעתיד משותף. לשנה הקרובה? וואה, יש לך לוז קצת. אפשר לדלג קצת עם הזמן. אנחנו עם אפשר, הנצח, אפשר ללכת קצת קדימה. אני חושבת שקודם כל, עצם העובדה שמתקיים שיח עכשיו כזה, עצם העובדה שאנחנו מודעים לקרעים, זה דבר מאוד מאוד חשוב. אני חושבת ששני הצדדים צריכים לבוא זה מול זה בגובה העיניים. כשאמרת, מרגישים שלא שמים עליהם ושלא אכפת להם, יש גם הרבה מאוד דוגמאות הפוכות, לא ניכנס לזה כי זה מיותר, ההורדות ידיים האלה. אבל אני חושבת שככל שיווצרו יותר מעגלי שיח, ככל שגם תהיה מוכנות בארצות הברית לקבל, מישהו פה נתן לי דוגמה שלא רצו אותו כשליח כי הוא דתי. ואני יודעת שיש קושי, יש קושי לקבל את האורתודוקסים גם כחלק ממה שהם רוצים לתת. אני מקווה שאפשר יהיה באמת ליצור איזושהי מחשבה משותפת. אני מאוד מתחברת לדברים שאומר הרב יונתן זקס, רבה של בריטניה, נדמה לי שלשעבר, כבר לשעבר, הלורד, שבעצם ביהדות יש קול של תקווה. בכלל בשיח האנושי, בניגוד לשיח של הטרגדיה היוונית, וביהדות תמונה בעצם היכולת שלנו כל הזמן להשתנות ולהשתפר ולשפר את עצמנו, וזה מה שאנחנו יכולים גם לתת לעולם, ואני חושבת שאנחנו לאט לאט נבין שיש לנו איזשהו ייעוד משותף, אבל יש את השיר של מאיר אריאל שמבוסס על אמרה של חזל של תעזבן יום, עזבק היומיים, שבעצם אם אנחנו לרגע מפספסים את זה, זה כבר מרחק שקשה בעצם לצמצם, אז כדאי שנהיה עם יד על הדופק, כי זה דבר חשוב. תודה. עידן, אתה יכול להתייחס גם לכספי, אם מתחשק לך בתור כתב. כספי עומרי. כן. כן, שלא שולב הלילה במשחק של גולדן סטייט מול קליבלנד, אבל אני חושב שזה בעיקר מפני שהוא מחלים מאיזה וירוס. עומרי כספי הוא דוגמה טובה למה שאני רוצה להגיד. אנחנו צריכים, והתוכנית הזאת מיישמת את זה, אנחנו צריכים שגרירים. עומרי כספי הוא שגריר, אנשים שלומדים בתוכנית הזאת הם שגרירים. הבעיה המרכזית היא בורות, ואליה מצטרפים אינטרסים, כמו שאמר מולי, ולכן בסופו של עניין, ככל שאנחנו נעמיק ידע יותר, נחקור את השורשים, נבין
מה הרגישויות של החברה היהודית אמריקאית ומה הם הצרכים או היכולות שלנו להשפיע על השיח, כמו ששרה אמרה, רק כך אנחנו נגיע לידי אופטימיות. והאמת שאני בסך הכל די אופטימי, אני פשוט חושב שצריך קצת להוציא את זה מהידיים של הפוליטיקאים ופשוט לפעול בעצמנו להמשיך ולקרב. כשאתה מבסס ידע יש לך גם את היכולת להרים פרויקטים ואז הדברים נראים הרבה יותר טוב. דעתי לה, אולי תרחיש עם איזה מערכת בחירות באופק? לא, אני לא אכנס לפוליטיקה עכשיו, אני כן רוצה כמובן ללכת נגד הזרם פה, נגד שחברי המעל בשביל העניין, ולומר שאני חושב שזה too late. אין זמן להעמיק ידע, אין זמן עכשיו לשבת על המדוכה, לקרוא ספרים, ללכת לספרייה, זה יכולנו לעשות ב-40 שנה האחרונות, לא עשינו, נכשלנו. הבעיה היא שצריך עכשיו להיות פרואקטיביים, ואני אתן לכם דוגמה, מה שנקרא, אני אתעלה באילנות גבוהים. באחד הימים בניו יורק פגשנו שלושה רבנים. אחד אורתודוקסי כמובן, פרופסור ברמן, אם השם הזה מוכר לכם, סול ברמן, הוא גם מרצה למשפט עברי, אני חושב, הוא איש מדהים. רב אורתודוקסי, צעיר, כנראה אחד מהכוכבים של ניו יורק, ככה באחד מבתי הכנסת הקונסרבטיביים בניו יורק, ונציג של הקהילה הרפורמית, אני לא זוכר את שמו, הוא לא היה מרשים במיוחד, לא משנה. על כל פנים, אני אתעלה בפרופסור ברמן, האורתודוקסי, שתוך כדי דיון הוא דיבר על כך שפנים רבות ליהדות ופנים רבות לעם היהודי וחשוב מאוד להידבר ולפתוח ולחשוב מחדש, ואומר את זה אורתודוקסי אמריקני כמובן. ובסופו של דבר הוא פנה לחבריו שישבו לצידו בדיוק כמו שחבריי עמיתיי יושבים כאן לצידי, והוא אמר להם, אני לא מצליח להבין למה אתם לא זזים, למה אתם לא עושים יותר בישראל, אני לא מצליח להבין למה אתם לא מסבירים לישראלים מי אתם, מה אתם, זאת הדרך, תתעוררו. עכשיו אומר את זה אורתודוקסי, לעמיתיו שלכאורה לא נחשבים בכלל בתוך האוהל, אומר, זוזו, תשפיעו על הישראלים, תגידו להם מי אתם, מה אתם עושים למה המדינה הזאת, תיכנסו לליבותיהם, תיכנסו לתוך החברה הישראלית, לתוך השיח הישראלי. עכשיו עזוב, לא ניכנס עכשיו, כמה קל, קשה, לא משנה. אבל עצם הקריאה הזו היא אומרת שאנחנו בדקה, מה שנקרא דקה 90, נכון, בכדורגל? אני חלש, כן. אנחנו בתוספת הזמן. צריך מהר מאוד להתחיל לזוז, לא כמו מכבי חיפה. אוקיי? לרוץ מהר, ולפצוח בדיאלוג שהוא יוביל בסופו של דבר לפתרון ולאיחוי קרעים. כי אם נמשיך להגיד שהוא כן ולא, וכמה יהודי ולא יהודי, זה כבר, זה מאחורינו. אנחנו בבעיה מאוד כבדה. ויש דורות של ילדים צעירים ונערים צעירים בארצות הברית שבכלל לא מעניין אותם, וראיתי כאלה עשרות במסע הזה, שאומרים, כן, אנחנו יהודים, אבל מה זה קשור לישראל? אנחנו מדברים על הפן הזה, וזו בעיה נוספת, מכל מיני סיבות, הן פוליטיות, הן אידיאולוגיות, הן כל מיני סיבות, לא ניכנס לזה עכשיו כי אין זמן, אבל את הדבר הזה צריך לפתור, וצריך לפתור מהר, גם דתיות, צריך לפתור את העניין הזה מהר, ולהגיע למנהיגות, להשפיע על המנהיגות הישראלית אגב. שתפסיק לפחד מהפוליטיקה המקומית. אז עברנו מהפסימיות לכנס התעוררות, והגיע הזמן להתעורר, ותודה שנשארתם איתנו, תודה למשתתפים הנכבדים.